יא בן של זונה. סוף סוף הגיע היום. לא כזה יומרני עכשיו, את אומר? אני מקווה שהיה לך נוח בבגז של הרכב, יא זין. אתה בטח שואל את עצמך מה אנחנו הולכים לעשות לך עכשיו. נכון, תומר? אז בוא אני אגיד לך. אנחנו הולכים לענות אותך, עד שכל שבריר של האנושיות שאני בספק שבכלל יש לך, יתפוגג. ואז אנחנו הולכים... בן. מה? אנחנו הולכים לענות אותך, ואז אנחנו הולכים... לרצוח אותך. תגיד, תומר, אתה ראית פעם מאפרה צורחת? מה? מה עוד יש לך לומר, יא זין? למה אתם עם קרוקס? מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה אנחנו עולים? יא אפס! הרסת לי את החיים! תסתכל עליי, בן! תסתכל עליי, תשלוט בעצמך. אני לא מסוגל, הוא הרס לנו את החיים. אני יודע שהוא הרס לנו את החיים, הוא יקבל את כל מה שמגיע לו. היי, תסתכל עליי! אתה רוצה חיבוק, ילד? כן. בוא לחיבוק. אני לא מסוגל איתו, הוא הרס לנו הכל. אתה רוצה לראות בו? הוא לא שלך, ילד. היי, תומר. מה? פליץ.